הבאים בשלב הגמר של חידון המשניות הארצי. מתנת פרחי ציון על הבימה, אנחנו חברים, סליחה, אצטדיון טדי זה בצד השני, באנו לאירוע מכובד, בלי שאגות בבקשה. מקהלת פרחי ציון של המרכז הקהילתי האזורי גוש עציון על הבימה, ומנצח דוד ליבוביץ', אנחנו מודים למנהלת המחלקה לתרבות תורנית בגוש עציון, הגברת סימה גל, ידיד נפש, אב הרחמן, בבקשה. תודה רבה למכירת פרחי ציון של המרכז הקהילתי האזורי גוש עציון, המנצח דוד ליבוביץ'. השיר הזה חובר לפני 500 שנה בצפת. הלחן ששמענו הוא לחן חדש של מנחם רוזנברג, אבל אני אומר לעצמי, 500 שנה יהודי בצפת כתב שיר, עוד היום אנחנו שרים אותו. זה עוד שיר דבר.